גולני שלי היא תורי אנשים, גולני שלי היא שמות ופנים, מקומות וזמנים וקולות משונים, השבים ועולים למולי. גולני שלי היא מלחמת שחרור, גולני שלי היא אותו הסיפור של מצליח יעל, של כל עם ישראל, השבים ועולים למולי. גולני, גולני שלי, גולני שלי, גולני, גולני שלי, גולני שלי, גולני, גולני שלי, גולני שלי, גולני, גולני שלי, גולני שלי. גולני שלי היא מלחמת קדש, גולני שלי היא רפיח ואש, ובששת ימים אל תל פחר נעים, אל התל הניצב ממולי. גולני שלי היא גם יום כיפורים, היא מוצב החרמון בפסגת ההרים, רובעים שירו ורעים שנותרו בצידי הדרכים למולי. גולני, גולני שלי, גולני שלי, גולני, גולני שלי, גולני שלי, גולני, גולני שלי, גולני שלי, גולני, גולני שלי, גולני שלי. גולני שלי אגדה וסיפור, גולני שלי ללא אות ועיטור, מול אתמול שעבר ותקוות יום מחר, השבים ועולים למולי. גולני, גולני שלי, גולני שלי, גולני, גולני שלי, גולני שלי. שם בתוך מיטה מול קיר ענק כחול, קר וזול, לפעמים אתה נאנח בלי קול, ובכל זאת אמא שם שומרת גם כשאתה גדול, מחליפה לך בגדים, אומרת שאתה מלך הגברים, בשבילה אתה יכול להיות מה שבא לך לראש, מלך החיות או מלך ההרים. אם תטפס אישה קום תהיה כל מה שבא לך, כי בשבילה אתה תמיד מלך העולם. שם אתה תמיד כל מה שתרצה רק תבחר, כך אומרת היא, ואתה שואל מה עוד אפשר, מה שלא הייתי בטח לא אהיה, מחליפה לך בגדים, אומרת שאתה מלך הגברים, בשבילה אתה יכול להיות מה שבא לך לרוב, למשל מלך החיות או מלך ההרים. אם תטפס אישה קום תהיה כל מה שבא לך, כי בשבילה אתה תמיד מלך העולם, בשבילה אתה מלך השירים, בשבילה אתה יכול להיות מה שבא לך לרוב,
אישה, מלך החיות או מלך הערים, אם תטפס אישה, קום תהיה כל מה שבא לך, כי בשבילה אתה תמיד מלך העולם, מלך העולם. ב-12 לאוקטובר 95 יצא ממוצב האישי בדרום לבנון שיירה. הם נתקלו בדרך במטען שהטמינו שם מראש, והוא התפוצץ ונהרגו 2 מהחיילים שהיו בשיירה, אחד מהם זה רן והשני ראובן. דרור שרצה שיסתער לעבר המחבלים נהרג בקרב יריות הזה, נפגע בראש ונרצח בעצם. דרור היה סמ"פ של היחידה שלו, הוא היה הבן של סימה ושלום, נולד ב-28 ליוני 73 בירושלים. הוא היה תלמיד מצטיין, חבר בתנועת נוער במתנ"ס מעוז ציון. הוא השתתף בלהקת המחול במעוז ציון ואחר כך באור הנעורים, והיה בחור קראטה. הוא היה שאפתן, כולם מספרים עליו שהוא היה מאוד כריזמטי ובולט ובעל כושר התמדה. הוא דחה את השירות שלו בשביל לעשות שנת י"ג ולמד מחשבים, ואחר כך כשהציעו לו להצטרף לצבא ליחידת מחשבים או לשרת בגולני, הוא מאוד התעקש לשרת בגולני ואפילו ישב יום במאסר כשנגמר המקום בגיוס שלו, ודחו לו את הגיוס ב3 חודשים כדי שהוא יוכל להצטרף. הוא היה חייל, אחר כך סמל ונהיה קצין. מספרים עליו שהוא היה קצין מאוד איכותי, וכשהוא חזר מקצונה וחזר ליחידה, אחרי שנה הוא נהיה סמ"פ, ושנה אחרי שהוא היה בתפקיד הוא נהרג בתקרית. ערן אזולאי, בן אליס ומקסים, נולד בנתניה. היה תלמיד מבריק ומצטיין. היה חניך בתנועת תן יד, תנועת נוער שפעלה בשכונת דורה במקום מגוריו. אהב לצייר ובייחוד צייר קריקטורות. אהב ספורט והיה הרבה לרוץ ולשחק כדורגל. חדור מוטיבציה התגייס ערן לצה"ל באוגוסט 1994, להתנדב לשרת בחטיבת גולני. יצא לקורס חובשים קרביים. ראובן שמעון איבגי, בן רחל ומשה, נולד ב-22 למרץ 75 באשדוד. הוא היה, מספרים עליו שהוא היה ביישן וצנוע ונחבא אל הכלים, אבל החברים הקרובים שלו מתארים אותו כבחור עם המון ביטחון עצמי וחבר טוב ונאמן. כולם אהבו אותו. קודם חבר שלו היה פה וסיפר שבאמת בהתחלה, כן, שבאמת בקושי הם הכירו אותו בהתחלה כי הוא היה מאוד שקט, ולאט לאט לא היה אחד שלא התאהב בו. תעודת הסיום המקצועית שלו שיקפה הישגים מצוינים, והמורים שלו מאוד העריכו אותו. הוא גדל במשפחה דתית וכבר בגיל צעיר ספג חינוך דתי. הרב באזור שם מספר שכולם אהבו והעריכו אותו על תואר הלב שלו, וזה שהוא עשה הכל ממקום מאוד נקי, ושהוא קיים את מצוות אהבת לרעך כמוך במובן המילה. זהו. השביל הזה מתחיל כאן, בין סניף בנק למעיין, לא סלול, לא תמיד מסומן. השביל הזה מתחיל כאן, חוצה את העיר, עולה על ההר, ממשיך על הים, ממשיך גם מחר, חותך באוויר בין הבתים, יוצא לאור אל חיים חדשים. לך עליו, עליו עכשיו, לך עליו, עליו עכשיו. מלאכי ציפורים מעליך, מלאכים אל צעדיך, מרחוק נדלק אור. 6 חיילים שהיו בנגמש, בעצם מפקד ו5 מהחיילים שלו. יש חייל נוסף שהיה וניצל. בעצם הם הלכו להחליף איזשהו כוח אחר, עלו על מוקש בדרך,
ונהרגו, כולם נהרגו במקום למעט אחד שפונה לבית החולים ונהרג מאוחר יותר מהפצעים. יש קצת, כמו שראיתם גם עד עכשיו, קצת על כל חייל ועל הסיפורים האישיים שלהם. באמת מדובר בצוות שהוא מרשים מאוד מבחינת כולם ככה נורא לוחמים ונורא בעניין. אחד מהחיילים הוא אייל דרור, שפגשתם אני מאמינה את השם גם לפני כן. אייל דרור על שמו גם קרוי המתנ"ס שלנו. היה בחור אידיאליסט גדול, גם כן חינוך דתי, למד בישיבה, היה מאוד מאוד ככה חזק, גם בדת, גם באהבת הבריות, גם בחברים שלו. גם הדברים שידענו לפני שהוא נפל, גם הדברים שידענו, למדנו אחרי שהוא נפל, שהחברים באו וסיפרו. 20 שנה אנחנו מתגעגעים. וברוך השם, מסתכלים מסביב, רואים את הילדים, רואים את ההמשך, ויודעים שכולם, כל החרות פה הם קטנים עלינו, ואנחנו פה לנצח. זה שם אחרונים שאייל היה ביניהם. והם נקטפו לפני 20 שנה, שאנחנו כל יום ויום הולכים איתם. יוסי התגייס לצה"ל באוגוסט 1990, לגולני. ומלכתחילה היה ברור לו, כשם שהיה ברור למפקדיו ולחבריו, שהוא יגיע רחוק. בזכות תכונותיו המצוינות ובזכות המוטיבציה הגבוהה שלו. לאחר שסיים מסלול בסיירת, הלך לקורס קצינים, ובחר להמשיך כמפקד, דווקא באחד הגדודים. לסיירת, אמר, מגיעים החבר'ה האיכותיים. האתגר החינוכי נמצא בגדודים. במכינה הקדם צבאית, בעלי התבלט יוסי בגישתו הרצינית והיסודית לחומר הנלמד, ובמקביל הכין עצמו בכל מאודו לשירות קרבי ביחידה מובחרת. הרב חיים וידל מישיבת בני דוד תיאר אותו. שקט וביישנות, קשב ודריכות, רצינות ואחריות, הוד פנימיות והדר אצילות, גבורה, וביסוד הכל ומעל הכל, יושר. כל אישיותו התאפיינה בדריכות מתמדת, ולעיתים גבלה במתח פנימי גבוה. Magic System, Red One, Shawky. Ça va aller, on te met l'ambiance à gogo, tous ensemble on fait le show. On t'invite à la magie, y a pas de raccourci, oublie tes soucis, c'est bien faire la folie. On t'invite à la magie, y a pas de raccourci, oublie tes soucis. Oh, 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 oh. ערב טוב משפחות יקרות, חברים, קרובים ומכרים. ערב טוב אחים שכולים. לפני 20 שנה קיבלנו שם שלא על פי בקשתנו. שם תואר לשמנו הפרטי. שם תואר שילווה אותנו כל חיינו. שלום לכולם. אני עמית בראשי כהן, אחותו של סגן דרור בראשי ז"ל, ואני אחות שכולה.
20 שנה מוזר וקשה לי לומר זאת. ובנוסף לשם התואר גם קיבלנו תפקיד. כל אדם שפגש בנו אמר, תהיו חזקים ותשמרו על ההורים. 20 שנה של חוסר מתעצם, של חור גדול ושחור שגודל עם השנים, כי גדלנו והשכלנו להבין את גודל האסון, את ההפסד, את ההחמצה. 20 שנה כאחים שכולים עברו כהרף עין. רק אתמול רעדה האדמה תחת רגלינו ותקרת ביתנו קרסה. רק אתמול נציגי קצין העיר דפקו על דלתות ביתנו ומטחי הכבוד החרישו אוזניים בלוויות הומות אדם. לפני 20 שנה מתנו ונולדנו למציאות חדשה. למציאות של משפחה שכולה, עם אין ספור דמעות ועצב, עם חגים שהם לא באמת חגים, עם יותר נטל ועומס על הנשמה. עם כיסא פנוי בשולחן השבת, צלחת ריקה שמונח עליה כוס היין וחתיכה מחלת הקידוש. למציאות של שמחות מהולות בעצב, של תמונות עם העמידה והחיוך בכל הבית. למציאות של נרות נשמה. הרצון לא להאמין ולהקל את רוע הגזרה. לא פעם עברה במוחנו המחשבה, טוב נו, הוא נסע לטיול ארוך, הוא צריך לחזור. מתישהו. נולדנו למציאות שמצפה למשיח בכל יום שיגיע. פתאום הצורך בלחלום מתוך שינה הפך להיות אחד הצרכים המבוקשים בבית. הלוואי ויבוא לי בחלום, רק לרגע אחד. האח הגיבור, הלוחם, הגולנצ'יק הבלתי מנוצח נהרג, מת. כשהוא מת, משהו מת בנו. משהו נשאר איתו. ובכל זאת, את המנגינה הזאת אי אפשר להפסיק. הם אהבו את הבית והמשפחה, את החברים מהשכונה, את החברים מהפלוגה, את ריחות התבשילים, את האחים והאחיות. הם שמעו מוזיקה בפול ווליום ושרו יחד עם השיר שהתנגן בקולי קולות. לחלקם הייתה חברה, לאחרים היו מחזרות. חלקם היו דומיננטים, מובילים, חלקם רועשים, חלקם שקטים וביישנים. הם השתתפו בתנועות הנוער, בבני עקיבא, בצופים. היו להם מורות בבית הספר, מדריכים וגם חניכים. לאחד קראו איציק, לשני יאיר. האחד מנתניה, השני מתל אביב. האחד הוא מהעיר, השני מושבניק בנשמה. כל היום הלך יחף. ולכולם דבר אחד משותף. הם אהבו את הארץ הזו. עד כדי כך שנשבעו לה אמונים וקיימו את השבועה ומסרו את נפשם למענה. באמונה גדולה ובראש מורם, עם קומתה חומה ועץ של גולני על הכתף. ובזאת הם ציוו לנו להמשיך, כי את המנגינה הזאת אי אפשר להפסיק. ואנו עוד נמשיך. יש לנו אהבה גדולה אליהם, ומיום ליום היא מתעצמת. חשבתי לעצמי, אילו אחינו היו יכולים להקדיש לנו שיר, באיזה שיר היו בוחרים. ובחרתי בשמם את שיר התקווה של מירי מסיקה. וכך הוא אומר, מוקדש לכם האחים היקרים מהאח שבמרומים. היום הזה הוא התחלה, בדף חדש אתה נוגע. ביום הזה תישא תפילה, תדע שיש מי ששומע. אל תוותר מיד, ויש לך מרחק ללכת. אל תוותר מיד, אם לא עכשיו, אולי עוד שנה. היום הזה הוא התחלה, תחשוב אתה יכול אחרת, והתשובה לשאלה בתוכך היא מסתתרת. אל תפחד עכשיו, כי לא עבדה לך הדרך. אל תפחד עכשיו, אם לא היום, אולי עוד שנה. ביום הזה אתה ראשון, בעצמך אתה בחרת. ביום הזה הניצחון, בעצם זה שלא נשברת. אל תתייאש עכשיו, האמונה אותך שומרת. אל תתייאש עכשיו, גם אם חלפה עברה עוד שנה. עולם מוזר, כולו שלך, והתקווה בלב בוערת. יש בדידות, יש כאב, והתקווה איתך נשארת. אל תאבד אותה, תשמור עליה, ומה יהיה מחר, אין איש יודע. בפרקי אבות נאמר, איזהו השיר השמח בחלקו. מספרים על סמל ראשון ראובן איבגי, שהיה שמח בחלקו ומסתפק במועט. היכולת שהייתה לו לשמוח במה שיש, הייתה אחד מהמאפיינים הבולטים באישיותו. אמר הרב קוק,
שמסתכלים באמת בצד הטוב של כל אחד, מתאהב האדם על ידי הבריות בחיבה פנימית, ואינו זקוק לשום אבק של חנופה. צריך שכל אדם ידע ויבין שבתוך תוכו דולק נר, ואין נרו שלו כנר חברו, ואין איש שאין לו נר. וצריך כל איש ידע ויבין שעליו לעמול ולהעלות את אור הנר ברבים, ולהדליקו לאבוקה גדולה, ולהאיר את העולם כולו. סמל ראשון אייל דרור, התברך באהבת האדם, אשר בבסיסה היא היכולת לקבל כל אחד באשר הוא. אהבת האדם המאפשרת לנו להכיר ערב רב של אנשים מבלי להבחין בשונות שלהם, לקבל אותם כנבראים בצלם אלוקים. מתנ"ס מעלה יוסף קרוי על שמו של אייל דרור, והוא משמש כאבוקתו. את השיר הבא כתב אייל, ואני מתכבד להזמין את עוז תומר לביצוע השיר. את אותם הימים שחלמתי, רק איתך הגשמתי. אני לא יודע למה הבן אדם יכול לעשות את עצמו אם לא לאדם, אז אולי לפרח. אם לא לאדם, אז אולי לפרח. יש פרחים יפים ויש מכוערים, אבל זה לא משנה. פרח זה פרח. על סמל ראשון אייל שמח מספרים שהיה צנוע והקפיד בעזרה הדדית. סמל ראשון גיא שלם חדד, מספרים עליו שהייתה בו הרבה נתינה ומסירות. ברוח צה"ל נכתב כי רעות היא שהחייל יפעל מתוך אחווה ומסירות לחבריו ולשירות, ויחלץ תמיד לעזרתם כשהם זקוקים לו או תלויים בו, חרף כל סכנה וקושי, עד כדי חירוף הנפש. קצה השמיים בסוף המדבר יש מקום רחוק מלא פרחי בר, מקום קטן עלוב ומשוגע, מקום רחוק, מקום לדאגה. אומרים שם מה שקרה, לא חושבים על כל מה שקרה, אלוקים שם יושב ורואה ושומר על כל מה שברא. אסור לקטוף את פרחי הגן, אסור לקטוף את פרחי הגן, ודואג נורא. התקבצנו כאן משפחות מכל רחבי הארץ, דרום, מרכז, צפון, דתיים, חילונים, ימין ושמאל, מזרחים, אשכנזים, מכל שכבות העם ומכל צורות התיישבות בארץ. המכנה המשותף בנינו וילדינו היקרים, אשר עבדו לנו בהיותם מגיני ארצנו. כל התשעה שירתו בגולני. מספרים עליהם שהיו חדורי מוטיבציה גבוהה, עם תחושת שליחות ונתינה ומסירות. ילדינו היו גאים להניף את דגל היחידה הצהוב ירוק לצד דגל הלאום, את הכומתה החומה המסמלת עם האדמה, את התג היחידה, העץ של גולני, המסמל עץ זית שורשי וחזק, הוא אחד משבעת המינים ואופייני לנוף הגלילי ולעובדי האדמה, סמל של שלום ותקווה. בערב זה 20 שנה
חוזרים ומעלים את סיפור גבורתם של בנינו שמסרו את נפשם למען מדינת ישראל ויישובי הצפון. יודעת אני כי אין ניחומים על אובדן של בן, גם אחרי 20 שנה. אנו ההורים זוכרים וכואבים, ויותר מתגעגעים לחיוך, לקולות, לריחות, למגע, במילים אחרות, לגוף החי, נושם ומדבר. התגדל והתקדש מרבה בעלמה דיברה קירותה וימליך מלכותה ויצמח פורקנה ויקרב משיחה בחייכון וביום אחרון ובחיי דכל בית ישראל בעגלה ובזמן קריב ואמרו אמן. שלום רב לכם. אם כן, האירועים בלבנון יעמדו במרכז מהדורת החדשות שלנו. כמובן נביא ניתוח של האירועים ושידור ישיר מגבול הצפון, שם שקט עכשיו, לאחר שאחר הצהריים הובאו למנוחות 3 חיילי צה"ל שנהרגו בדרום לבנון אמש. סגן דרור בראשי, זיכרונו לברכה, בן 22 ממבשרת ציון, נטמן בחלקה הצבאית בבית העלמין בהר הרצל. סמל ראשון, ראובן איבגי, זיכרונו לברכה, בן 20, הובא למנוחות בבית העלמין הצבאי באשדוד. סמל אירן אזולאי, זיכרונו לברכה, שנפטר הבוקר מפצעיו, הובא למנוחות בנתניה. בן 18 היה במותו. מתחקיר ראשוני של פיקוד הצפון מתברר שכוח החיזבאללה שתקף אמש את חיילי צה"ל מנה בין 5 ל10 מחבלים. הם הפעילו מטען צעד ואחר כך פתחו באש לעבר שיירה של חיילי גולני בסמוך לכפר האישיה בגזרה המזרחית של דרום לבנון. לא. הרופאים בשטח קובעים את מותם של סגן דרור בראשי בן 22 ממבשרת ציון וסמל ראשון ראובן איבגי בן 20 מאשדוד. הפצועים מועברים מכאן לבית החולים רמב"ם בחיפה, שם מת הבוקר מפצעיו סמל אירן אזולאי בן 18 מנתניה. לפחות מטען חבלה אחד התפוצץ ליד כלי הרכב שנעו בו חיילי גולני וכוחות נוספים. המכוניות נעצרו ואז ניצלו המחבלים את החשיכה ופתחו בירי אש נ"ט ומקלעים. החיילים שלא נפגעו הצליחו להשיב אש לעבר מקורות הירי, אבל זה היה מאוחר מדי. בפעם השנייה בתוך שבוע ימים הם באים מהתופת בלבנון. לא לחופשה הם באים בלבנון, לבית הקברות הם באים חובשי הקומתות החומות של גולני. ילדים במדים שבאים לשים עוד חבר עטוף בדגל הלאום. 6 חיילי צה"ל נהרגו הבוקר וחייל נוסף נפצע קשה בהתפוצצות מטען חבלה בגזרה המזרחית באזור הביטחון בדרום לבנון. שמות החיילים הם סרן יוסי אוחנה בן 24 מאשדוד, סמל ראשון אייל דרור בן 21 ממושב מעונה, סמל ראשון אייל שמח בן 21 מרמת גן, סמל ראשון גיא שלם חדד בן 21 ממושב ישעי, סמל יאיר ברק בן 20 מפתח תקווה, סמל יותם ענבר בן 20 מנווה מונוסון. כזה היה סמל אירן אזולאי. מספרים שהיה בעל מוטיבציה גבוהה עם תחושת שליחות, שמקורה באמונה הפנימית שלו, ללא ציפייה לרווח אישי וללא חשש מהקרבה. אמר רבי אלעזר בן עזריה, כל שמעשיו מרובים מחוכמתו, למה הוא דומה? לאילן שענפיו מועטים ושורשיו מרובים, ושאפילו כל הרוחות שבעולם באות ונושבות, אין מזיזים אותו ממקומו. סמל יותם ענבר היה דוגמה ומופת לכך. מספרים עליו שהייתה בו נחישות ומקצועיות. הוא שאף ללמוד ידע מקצועי וליישמו, תוך חתירה לשיפור מתמיד של ההישגים האישיים והיחידתיים. אמר רבי נתן מברסלב, מי שכוונתו אל האמת וחוגר עצמו למלחמה בשביל האמת,
הוא מנצח תמיד. סמל יאיר יהודה ברק היה איש אמת. מספרים עליו שתמיד נתן דוגמה אישית והפגין אמינות רבה לכל הסובבים אותו. סרן יוסי אוחנה הוא עמוד האש שלפני המחנה, בחייו ובמורשתו. יוסי אהב את הבריות ובפרט את חייליו. היום אנחנו יודעים את זאת, שאהב אותם בגופו ובנפשו עד כדי מסירות נפש. אני בחרתי לספר לכם ש5 שנים לאחר מותו של יוסי נולד בית יוסי. מתוך האובדן בחרה המשפחה להמשיך את דרכו בעשייה שכולה משקמת ומעוררת חיים. מה אם החיילים טפלו בהם קודם? זה היה המשפט הראשון והאחרון שאמר יוסי בעת שניגשו לטפל בו במהלך ההתקלות. בניגוד למה ששמעתם אצל רוני דניאל, יוסי לא נהרג מיד. יוסי עוד היה חי. ועל יסודותיו המוצקים של משפט זה, ובשם קידוש החיים, ערך הנתינה והדאגה לזולת, הוקם בית יוסי. מאז הקמתו בשנת 2000, בית יוסי מצמיח, בונה, יוצר ולעיתים אף מציל חיים. בדיוק כשם שהרבה לעשות יוסי בחייו למען פקודיו, ובהצלחה רבה כל כך, והכל מתוך שליחות ואמונה, ענווה, מסירות, אהבה ונתינה. כזה היה יוסי בחייו, כזה הוא בית יוסי הממשיך את דרכו ומנציח את מורשתו. גולני שלי ללא אות ואיתור של אתמול שעבר מול תקוות כמחר, שבות ועולות למולי.